היום אני הולך לעשות סרטון פורטנייט. יש לי סוני 5 וזה והכל. סרטון פורטנייט ראשון שלי. זה כבר התחיל. חבר שלי משחק, סבבה? אני עוד יותר טוב ממנו. סתום כבר. אתה רוצה שאני אראה את הפנים שלך? תראה. סבבה. מה קורה? שלום, מה קורה? שלום, אני חבר של שניהם, ותקשיבו, אני שובר את שניהם פורטנייט. איזה? סגור! די, אבל נו, אני בסרטון. כן, ממש. כן. לקחתי את הנשק. בוא. אחי, לא, אני לא מאמין, בוא. לא אכפת לי פול דמג', לא אכפת לי, בוא. תודה רבה, אתם טים. כן, הם רצו להיות טים. הם עשו לך פיפקס, מה יש לך? לא רואים את זה כל כך טוב, אז... תתקרב, אחי. יותם, יש לך הגדרות גרועות, אחי. איזה הגדרות גרועות? תהפוך לבנו. לא מאמין. תמחוק את זה. עכשיו אנחנו נעבור למשחק השני. חברים, החבר הזה הוא לא נוב, הוא פשוט, הוא לא רגיל להגדרות האלה, אז אל תגידו שהוא נוב. אני שובר אותם. נו, נכון, הוא לא נוב. החבר שלי השני מתחיל ואנחנו נחזור לכם בשנייה האחרונה שהמשחק יתחיל. אז מה קורה חברים? המשחק מתחיל. הנה, ואני על הרנק כזה, כמו שאתם רואים, בגלל שאני לא כזה שיחקתי ברנק, אבל... זה לא פייר, תן לך את זה, יותם. לא. איפה אתה נוחת? פלזן פארק, ברור. מי לא אוהב את המקום הזה? אני. מה אתה? אני באמצע צילומים. יותם אהוב עליו בפאז. כן, זה המקום האהוב עליי בצ'פטר 1. חוץ מטילט הטאוורס. אחי, טילט הטאוורס לא היה בצ'פטר 1. היא היה בצ'פטר 1. צ'פטר 2 עונה 2 טמבל. אחי, לא צ'פטר 1. כן. נכון, עונה 2, זה סליחה. טמבל. לא. עונה 2 עד עונה 8. ואני לא יודע אם גם להחשיב את האישה. אני הולך לאמצע. די! אמצע החזור, מחיקו יובל, תעיף אותו. ירדתי גם. אתה מצלם את הסרטון? גם אני אעזור. לא. אני מצלם. אני בינתיים אין לו לוט, הנה יש לו רק נשק אחד. רק תגיד לאח שלך שלום. תעזוב אותו! כך. אני לא טוב עם הפיסטול הזה. תגיד לה לעזוב אותי. תעזוב אותו! אל תבחר, לפחד. אחי. רואה? אוקיי, אני עושה אותך. די. מתה. טוב חברים, אני אחזור עליכם מתי שזה יתחיל המשחק השלישי. ביי. אז חברים, די! טוב, סליחה. אז חברים, אנחנו מתחילים את המשחק השלישי. אני נוחת בפלזן פארק כי זה המקום האהוב עליי. המקום הכי שנוא. מספיק צנוע, ואל תדבר צלם, אתה צלם. כן, אתה צלם. והסתכלו, אני יוצאת אותו משניהם. אני שובר אותך, פשוט זה לא היה לי אתה מזל. שובר אותי, אבל אתה היית מקום 77. טוב, בסדר, משחק הבא אני שובר אותך. אין משחק. משחק הבא זה סרטון אחר. מה? לא, עוד סבב. אחי, תמחוק את הסרטון הזה עכשיו. לא בא לי סרטונים. איתי! נו, איתי, אני רואה את זה. אם הוא עושה משהו לא טוב, אני דוחף אותו מאחור. די. שמע, היינו מסכימים עם ליאון. הנה, רואה מסכים. למה לא לוקח את הרימונים? סתם. אני לא. טוב, שמים את זה ברגיל, לא ככה. ליאון, תענה לי. תגיד לי שאנחנו צלמים סרטון. מתי לא עם לבבות? אבא. תביא לי. הלו? נו, איתי! מה הבא? איתי! איך צורמים? בסדר. מה לצרור? מה אתה רוצה? כן, אבא. מה אתה רוצה לצרור? אני לא יכול לדבר עכשיו כי אני מצלם סרטון על יוטיוב. שאני משחק פורטנייט עם החברים שלי. מה?
כן, אמא הסכימה. חכה, אני אסדר. אבל אמא הסכימה. טוב, אבא ישר, בן אדם, אני לא יכול לדבר. לא, זה... אחי, אתה תמות, אין לך שוטגן. לא, זה... גם אני מתתי עם יר... אבא, אני לא יכול לדבר, אני מצלם סרטון, אני אתקשר לך מתי שאני אסיים אותו. ביי. סגור את הדלת. אסור לסגור את הדלת עד הסוף. אסור עד הסוף. ככה. זה לא עד הסוף, כן? יאללה, תמות, אחי. זה לא הופך, אחי. יואל בוכה. הוא לא רוצה לעשות שיעורים. אני עקפתי את שתיכם, אני בטופ 5. לא אכפת לי, לא היה לי מזל. די. לא היה לי מזל. אל תדברו על זה כבר. לא, אחי, אם הוא מדבר, כי הוא מצלם, אז אסור לו לדבר עם אותו. אחי, הוא דוחף אותי מאחורה, מה? תגיד לו. אסור, די, ליאון, די. הוא מדבר, אני חייב. יאללה, אתה מת. אמרתי לך. כן, אחי. מה? אלק מת. מה? תימו. איך תפתח לו? ליאון, תפתח לו. די. לא עשיתי כלום. כן, אני ראיתי. כולם מצלם אותך, מה? אסור, זה ערוץ שלך. טוב, תכלס. יואו. די. אבל אמרת די. מה? די. מה זה? מה זה, אתה רואה? איתי! תימו הגיע. מה קורה, מור? מה קורה, מור? די, איתי, אל תפריע, אנחנו מצלמים פה סרטון. מה קורה? אנחנו מצלמים סרטון יוטיוב, די. של מי זה הטלפון הזה? של סבתא שלי. מה קורה, אחי? זה היה הסרטון הראשון שלי. לאן, אתה רשום אליי? כן. אחי, בא לשבת על הכלבה שלך, אחי. נכון. בוא נע, אחי. לאן, אתה רשום אליי? מה, איזה ערוץ? יותם הגיימר, אני. לא. אימא'לה! נראה לי שאני... שידן! טוב, סליחה. מה אתם רוצים ממני? שלי חמודה. אתה מסובב, די, זה לא פייר, זה לא, די. זה לא לי, זה שלי. שלי! די. אני בסוף תתפטר. אני אצלם, תן לי. טוב, תן לו. כן, ככה אתה הכל ביד. פשוט תשאל ככה. שלי הוא הרבה. כן. יואו, אימא'לה. בלי מקום. היה. בלי מקום. בלי מקום. עכשיו עשיתי אקדח. פעם שעברה. צלם ישר, אחי. די, אומרים לך בלי... לא, תשמע לי שלי. זה כבר 8 דקות. לך לאדרופ, כן. תשמע, אתם משעמם רצח הסרטון הזה, אומרת את האמת. נכון, חברים, מי שחושב שניתן פה ווין, שייתן בלייק. בן אדם! ידעתי! עזבו. זהו, די. יאללה ביי.